טוב, אז סבטה, בואי, תספרי לנו קודם כל את כל מה שאת יודעת ווידאת עד כה מבחינת התהליך הזה. אוקיי, שלום חברים, תודה רבה שהצטרפתם. אני רוצה לחדד שהמידע הזה הוא חדש לכולנו. אנחנו יחד איתכם למדנו שהפוליסה החדשה יצאה. ההבדל המהותי ולמה בעצם אנחנו רוצים לעשות את ההסברה הזאת היום זה כי עשינו גם, אני אישית פניתי להוטליין וביררתי כמה נושאים באופן אישי, וגם כי אני מכירה קצת את החוק וזה אולי תיתן לי אפשרות להסביר לכם קצת יותר ושתקבלו תמונה קצת יותר מלאה. חשוב שתבינו שכל זוהי פרשנות אישית שלי של הפוליסה, ואני מסתמכת על אותו המקור שאותו כרגע שיתפתי איתך. אז בעצם הפוליסה החדשה היא מתחלקת לשלוש קטגוריות. הראשונה זה Israeli Nationals and Palestinian Passport Holders in Canada. זאת אומרת, אם אתם מסתכלים על זה, אין כאן התייחסות למתי הבן אדם נכנס, כן? אין כאן התייחסות מאיפה הבן אדם מגיע. ההתייחסות בלבד לאלה שכבר נמצאים בקנדה, והדגש הוא על זה שאנשים מפחדים לחזור כרגע לארץ המוצא, זאת אומרת הם לא מרגישים בטוח לחזור כרגע לישראל, אוקיי? אנחנו תכף נדבר גם על מה שנחשב ל-eligibility, מה הם מקבלים בתור הוכחה של הדברים, אבל זוהי קטגוריה ראשונה. קטגוריה שנייה היא foreign national family members of Canadian citizens and permanent residents who left Israel and Palestinian territories on or after October 7th. וחשוב לציין שגם כאן מתייחסים לאלה שכבר בקנדה, שימו לב. אז שתי הדרישות האלה הן חובה. עכשיו פה מדובר לא רק על אלה שיש להם דרכון ישראלי, למשל יש לאזרח קנדי או ל-PR יש מישהו עם דרכון גרמני שהיה בזמן תחילת המלחמה בישראל ועזב מיד אחרי, כן? והוא קשור משפחתית לאותו אזרח או PR. עכשיו הקרבה המשפחתית כרגע מוגדרת בתור בעל ואישה וילדים, אוקיי? הקטגוריה השלישית היא permanent residents of Canada who left Israel territories on or after 7th are in Canada. פה הקטגוריה הזו היא לא, הם לא באמת, אם אתם בעלי סטטוס PR אתם לא צריכים אשרת עבודה, ולכן הפוליסה הזו היא מתייחסת יותר למה הם יהיו זכאים. למשל הם מתכוונים מ-9 לינואר לפתוח אופציה של לקבל ביטוח רפואי מיד, כן, ועוד כמה דברים ללא תקופת המתנה. עכשיו זה על זה. עכשיו קצת לפרט על eligibility, אוקיי? קודם כל הגשת הבקשה מבחינת ה-government fee אין עלויות, כן יהיה עלות לביומטריק, לטביעת אצבעות, לא מצוין שאנשים הם פטורים וזה עדיין חובה לעשות, ומבחינת eligibility and admissibility הם הסתכלו על מספר דברים. אחד, כמובן אלה שנמצאים כאן ונכנסים עכשיו הם יצטרכו להראות שאין להם שום רקע פלילי, יתבקשו לתת police certificate, כן, אישור מהמשטרה, ולהוכיח שהם לא מהווים סכנה לסקיוריטי, לביטחון של קנדה, ופה זה קצת מרגיע אותנו כי אנחנו מבינים שיהיה פה באמת הם מתכוונים לעשות ממה ששמעתי והקשבתי הם מדברים על דאבל צ'ק, הם הולכים לבדוק פעמיים. הבדיקה העיקרית תתבצע על ידי ישראל וגם קנדה תבדוק על ידי טביעת אצבעות. Be in good health and get medical exam if required to. פה אני אדבר על מי כן צריך לעשות את המדיקלס. בגדול מדיקלס זה בדיקות רפואיות שכוללות בדיקות דם, רנטגן ופגישה עם הרופא,
ובעיקר מדובר פה על אנשים שמתכוונים לעבוד בתחום הרפואה או ילדים. אלה שכן רוצים לעשות את זה, הם צריכים לעשות בדיקות רפואיות מראש, זה נקרא upfront medical examination, וזה צריך להתבצע לפחות שבועיים לפני שמקבלים אשרת העבודה, כי זמן עיבוד הבדיקות הרפואיות בערך שבועיים, 14 יום. Not planned work for employer listed status ineligible, יש רשימה של מעסיקים שהם לא רשאים לתמוך בעובדים שלהם והם נחשבים כמפרי חוק, ולכן צריך שלא יהיו כוונות לעבוד אצל אותם המעסיקים. בשורה לא טובה, אסור לעשות סטריפטיז ולעבוד בכל הקשור ל-escort services ומסאז' אירוטי. וכמה דברים חשובים נוספים. prove that they have enough money, זאת אומרת, הם יצטרכו להראות שיש לכם כספים למימון עצמי שלכם ושל המשפחה שלכם, וגם שיהיה מספיק כסף לשלם על כרטיס חזור. אוקיי? והדבר האחרון, מאוד מאוד חשוב, להוכיח לקצין שיש לכם כוונה תחילה לחזור הביתה, כשהמצב יסתדר. שזה בעצם הדבר הכי חשוב. הכי חשוב, אנחנו קצת נפתח את זה גם. כן. אוקיי, בסדר גמור. אז סבטה, כמה שאלות. האם לדעתך זה משהו שאנחנו יכולים בעצם להגיש אותו כבר בגבול? איך שאנחנו נכנסים, אני שואלת את השאלות ככה מתוך הקהל. כן. לדעתי בקשה הזו לא תהיה אפשרית בגבול, זה מאוד מאוד דומה ל-Emergency Travel Authorization שהיה לאוקראינים, ולכן דורש עיבוד של הבקשה, מאחר וזה כולל גם ב-Ground Check, אני מאוד מאוד בספק שיהיה אפשר לקבל את זה בגבול, מאחר וגם מדובר על זה שזה מתייחס רק לאלה שכבר נמצאים בקנדה. אז קודם כל צריך להיכנס לקנדה כתיירים, להוכיח את כל הדברים האלה שדיברנו עליהם עכשיו, לוודא שאתם מוכנים לזה שיהיה תשאול הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו רגילים. אנחנו מצפים שהקצינים יעשו תחקיר הרבה יותר מורכב, וירצו לדעת באמת שיש לכם כוונות לחזור, ירצו לראות כרטיס חזרה, ירצו לראות כסף, ירצו לראות קשרים משפחתיים בבית, ולכן אני ממש ממש בספק שניתן יהיה להרגיש את זה בגבול. בקיצור, אל תמכרו דירות בישראל לפני שאתם באים לקנדה, בשום אופן. אתם צריכים להראות שאתם באים רק לתקופה הזאת של השלוש שנים, בגלל הלחץ הביטחוני. לא מראים שברים לתקופה של 3 שנים, לא סתיו. אנחנו צריכים להראות שהם באים ממש לביקור כרגע, בעקבות המצב, לא לדבר על זה שמתכוונים להגיש פה אשרת עבודה ל3 שנים, אלא על זה... את מתכוונת לכניסה כתייר כשמגיעים בטיסה. על כניסה, ממש כניסה של תייר, זה לא עובד. זאת אומרת שאם אני אפילו יחדד את זה עוד יותר, אז חשוב בעיניי לקנות כרטיס חזור לתקופה סבירה של 2-3 חודש לכל היותר, אוקיי? עם כרטיס שיש אפשרות אחר כך לשנות אותו, אוקיי? זה אחד מהדרכים שאנחנו יכולים לבוא ובעצם לשכנע שאנחנו מתכוונים לחזור בחזרה, אוקיי? אז זה חשוב מאוד להגיד את זה. אוקיי, ובעצם עוד שאלה ככה מאוד מאוד חשובה, כי הרי בתהליך רגיל שאחד מבני הזוג מקבלים כבר אישור עבודה פתוח, אז באופן אוטומטית בדרך כלל בן או בת הזוג זכאים גם כן לקבל אישור עבודה, תלוי כמובן בדרגה של התפקיד, למרות שגם היום ניתן את זה. אז השאלה אם זה אותו דבר גם כאן, אם עכשיו אני נוסעת לדוגמה לבד לקנדה ומקבלת ויזת עבודה פתוחה, מחכה בסבלנות עד שאני מקבלת, האם בן הזוג שלי יכול להגיע עכשיו לקנדה ולקבל על הבסיס הזה את האישור העבודה? אז לפי דעתי התהליך יהיה מאוד מאוד דומה למה שקורה עם Postgraduate Work Permit, עדיין הבני זוג לא יהיו רשאים לקבל אשרת עבודה בכניסה,
מאחר ושוב צריכים לעשות את הבדיקות הפרטניות האלה שקשורות לביטחון, וגם בגלל שבני זוג של עובדים זכאים רק אם ה-principal applicant, המגיש העיקרי כבר עובד, ועובד בעבודות בסקילד, כן? צריך להיות מכתב העסקה וכולי. אז מה שאני הייתי ממליצה זה גם אם מחליטים שקודם כל הבעל יגיע או אישה תגיע, רק לוודא שהכל בסדר, להגיע שוב כתיירים ולהגיש את הבקשה מבפנים. אני רוצה לחדד שאנחנו מתכוונים עכשיו, יש כמה בקשות שאנחנו ממש מתכוונים להגיש עוד השבוע, ואנחנו נהיה הרבה יותר חכמים אחרי שאנחנו נגיש, וזה יהיה הפרצדנט, וככה נוכל גם לתת תשובות הרבה יותר מדויקות לאלה שמתכוונים לעשות את זה בעתיד. כן, צריך באמת לקחת בחשבון שכרגע יש המון ישראלים שאכן כבר הגיעו לקנדה מיד עם תחילת המלחמה, והבקשה הזו, סבטה, היא כבר פתוחה בעצם להגשה, נכון? נכון מאוד. אז אם ההנחה היא נכונה בנוגע לזה שזה בעצם איזשהו מסלול שהוא הומניטרי, סוג של הומניטרי, אז אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאף על פי שה-processing time של אישור עבודה פתוח שלוקח באזור ה-122 יום כרגע בקנדה, אז קרוב לוודאי שהתהליך הזה יהיה משמעותית הרבה יותר קצר. אז לפני שאנחנו באמת קופצים על האונייה ומסכנים את הכל וסוגרים את הבית, אורזים ומגיעים לקנדה, תנו רגע לאנשים שכבר נמצאים בתוך קנדה להגיש את הבקשה הזו ולראות מה קורה, כי כן יכולים גם להיות עוד איזה שהם שינויים. אני אגיד עוד דבר שיכול להיות ברמת הציפייה, יכול להיות שאם אנחנו באים ואנחנו אומרים שאנחנו מגיעים כתיירים והכרטיס טיסה שלנו מראה שבועיים או חודש, whatever, אז ברגע שאנחנו מגישים את הבקשה מתוך קנדה, אנחנו כבר נמצאים תחת implied status, ואז בעצם אנחנו לא חורגים. זאת אומרת, ברגע שהגשתי בקשה, אני חוקית בקנדה וזה בסדר גמור. אז גם אם קצין ההגירה בגבול אומר, אתה לא נראה לי, ונראה לי שצריך להגביל אותך, ואתה לא תקבל אשרת שהייה עכשיו לחצי שנה, אני אאשר לך רק חודש, זה עדיין בסדר, לא להיבהל מזה, כל עוד אפשר להגיש את הבקשה, הכל טוב, אתם תחת implied status, אוקיי? כן, תכף אנחנו נענה גם על השאלה הזו, מי שעכשיו העלה את השאלה, אנחנו עוברים דבר. את תוכלי בבקשה, סבטה, לחדד את ההבדל בין LMIA, Labor Market Impact Assessment, שמי שיודע ומכיר זה בעצם תהליך של Job Offer שמעסיק מבקש עובד, לבין האופציה הזו שזה ויזת עבודה פתוחה. אוקיי, אז קודם כל מי שכבר נמצא בתהליך או שוקל אותו, תהליך של LMIA, אני רוצה להבהיר כמה הבדלים מהותיים. ויזת LMIA זו ויזת עבודה סגורה, שמאפשרת לעבוד אך ורק אצל אותו מעסיק שהוציא לכם את האשרה. היתרון הגדול ביותר לאלה שמתכוונים אחר כך להשתמש בוויזת עבודה הזו לצורך ה-PR, זה שהוויזת עבודה הזו היא מקנה ניקוד של הג'וב אופר. זאת אומרת, אם זה skilled worker 0A 1, 2, 3, אז זה 50 נקודות, ואם זה 0, 0, תפקידים ניהוליים בכירים, אז זה בכלל 200. אז אם זה נעשה לצורך הנקודות, עדיין אני חושבת שאם אתם למשל כרגע נמצאים על סך 450, וה50 האלה פשוט יעשו לכם את המקפצה הזו ואפשרו לכם להגיש בקשה ל-PR לאקספרס אנטרי, אז אני חושבת שזה עדיין עדיף על ויזת עבודה פתוחה, כי גם אם אתם מגיעים על ויזת עבודה פתוחה ומוצאים אחר כך מעסיק, הג'וב אופר הוא לא נחשב לג'וב אופר כל עוד אין לו LMIA. אז זה ההבדל המהותי וחשוב להבין אותו, אוקיי? כן. עכשיו, אני כן רוצה להגיד, אנחנו עוד מעט נסביר גם על השירותים שאנחנו נציע בהקשר הזה, אוקיי? כן, סופיה, בהחלט אפשר להגיש בקשה של אקספרס אנטרי במקביל, אנחנו תכף נענה באמת ככה על הכל. אבל בנוגע אחד הדברים שאנחנו מציעים כשירותים שלנו זה באמת המעטפת והייעוץ והאסטרטגיה מאחורי זה. זאת אומרת, שאנחנו מסתכלים על כל מקרה לגופו. אם עכשיו יגיע אלינו זוג שהם, בוא נגיד, סתם אני זורקת, בני 40 ומשהו, והאנגלית שלהם בסדר,
אז אנחנו מבינים שגם אם עכשיו הם יגיעו לקנדה ויצברו ניסיון קנדי, הם לא בהכרח יגיעו לרמת הניקוד הנדרש בשביל להגיש בקשה תחת האקספרס אנטרי. אז מתוך המחשבה הזו אנחנו נבחן את הנתונים, אנחנו נבחן את העיסוק שלהם, ואנחנו נמליץ להם גם על איזה פרובינציה כדאי להגיע. כי סתם לדוגמה, אני זורקת אופציה, אז נגיד אם אנחנו מגיעים למניטובה לדוגמה, ואנחנו בגילאים אפילו עברנו את גיל 45 ואנחנו נמצאים כבר במניטובה, אבל אנחנו עבדנו חצי שנה במניטובה וכמעט בכל עבודה, ואם האנגלית שלנו היא ככה קומסי קומסה, ואולי אפילו יש לי רק השכלה תיכונית, אני עדיין יכול להגיש בקשה אחרי חצי שנה לתושבות קבע במניטובה. אבל אם עם אותם נתונים אני אגיע לאונטריו, אז רוב הסיכויים שגם אם אני אעבוד שם אפילו שנה, אפילו שנתיים, לא בטוח שאני אוכל להתקדם לשלב הבא של הגשת בקשה לתושבות קבע. לא באיזה מקצועות, כן. זה מאוד מאוד חשוב לא לעשות את הדברים בקלות דעת, ולחשוב על יום המחר, לא רק על הרגע, לא רק איך להיכנס לקנדה, אלא גם אם כבר עושים את הצעד הזה, אז איך נשארים בקנדה, וזה בעצם אחד הדברים החשובים ביותר שצריך להתייחס אליהם. אני עוברת לשאלה הבאה. אוקיי, השאלה הבאה, האם בעצם התהליך הזה, הפוליסי הזה, הוא מאפשר לנו גם להגיש בקשה לוויזת לימודים, וכמה זה עולה לנו? אוקיי, אז מבחינת הלימודים חשוב לציין שכן זה מאפשר, וזה באמת פתח שאף פעם לא היה עד כה. לפי החוק לא ניתן להגיש בקשה לאשרת הלימודים מתוך קנדה, אלא אם כן עשיתם מכינה מיוחדת שהיא התנאי, כן, להמשך הלימודים. במקרה הזה הם מאפשרים, אבל עדיין אותם התנאים הם קיימים. עדיין צריך להתקבל למוסד הלימודים, עדיין צריך שיהיה letter of acceptance, עדיין צריך להראות כספים, עדיין צריך להראות שיש קשר למדינת מוצא. זאת אומרת, שום דבר מהבחינה הזו לא השתנה. הדבר היחיד שהשתנה זה האופציה בעצם לשנות הסטטוס מעובד, מתייר לסטודנט מתוך קנדה. וגם שאנחנו בעצם לא נדרשים לשלם על זה אגרה ממשלתית. אין אגרה ממשלתית כמו שאמרנו, כן. והדבר הנוסף, תראו, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד את הדברים באופן מוחלט ודטרמיניסטי, אבל מאוד יכול להיות שבעקבות, אנחנו יכולים רק אולי לחשוב, שאולי בעקבות המצב הנוכחי ובעקבות ה-new policy הזה שיש, אולי גם יקלו קצת להתקבל, זאת אומרת להוציא את הוויזת הסטודנט, אבל אנחנו לא יכולים לדעת על זה בוודאות, וכן גם יש לקחת בחשבון שאתם אף פעם לא יודעים מי קצין ההגירה שנמצא מאחורי הקלעים ובודק את הבקשה שלכם. אנחנו אף פעם לא יודעים מי זה, והמצב כרגע הוא מצב מאוד מאוד רגיש, ולא כולם, בוא נגיד, אוהבים או נמצאים בצד שלנו, ויש שינסו לעשות את המאמצים להכשיל את הבקשה. אז כן צריך עדיין, כאילו זה new policy וזה כאילו הומניטרי והכל, אבל זה לא אומר שלא צריך להיזהר, זה לא אומר שאפשר לעשות את הדברים בקלות דעת, צריך ממש ככה לחשוב על זה, על הדברים, ולעשות את הדברים בקפדנות יתרה עדיין, ואפילו יותר. מקודם דיברנו על הבדיקות הרפואיות, מי צריך לעשות אותם, אז אני חושבת שזה הזמן ככה טיפה לחדד, להרחיב. כן, אז הבדיקות הרפואיות כמו שאמרתי, הן לא חובה לאלה שבאים ממוצא ישראלי, אלא אם כן, אחד, הם שהו במדינה שכן דורשת בדיקות רפואיות במדינת העולם השלישי לפחות חצי שנה מגיל ה-18 או 5 שנים האחרונות, ואלא אם כן הם מתכוונים באמת לעבוד בתחום או ללמוד, כן, בתחום הקשור לרפואה או ילדים, ובמקרה הזה כן, אנחנו מאוד מאוד ממליצים לעשות בדיקות רפואיות מראש. או מראש שאפשר לעשות אותם גם בקנדה, אבל אם אתם עושים בקנדה, יכול להיות שזה יעכב אתכם אם צריך לקבוע תור וכאלה, אבל אתם יכולים גם לקבוע תור לפני שהגעתם לקנדה, אז זה גם בסדר. זה עיכוב מאוד מאוד רציני, 4 עד 6 חודשים, אני ממליץ ללכת לרופא בישראל. אוקיי. טוב שאמרת את זה, סתיו, אני לא מכירה את הלוחות הזמנים בקנדה עם הבריאות, עם הרופאים האלה. לרופא תוך 2-3 שבועות, אבל עד שההגירה מאבדים את הבקשה, זה יכול לקחת 4 חודשים. אוקיי.
כן, אבל יש כאן עוד איזושהי שאלה שנשאלת, שאני חושבת עליה, שאם אנחנו באים ומצהירים שאנחנו מגיעים כתיירים, אולי סבטה את יכולה לענות על זה, האם קצין ההגירה שנמצא בגבול, האם הוא יוכל לראות שביצעתי בדיקות רפואיות? אני מניחה שכן. הוא יוכל לראות, אבל הבדיקה, כמו שסתיו אמרת, צריכה להיות מעובדת. זאת אומרת, היא כבר צריכה להיות, לא, אז אבל לא אני מספיק אומרת, שהוא עשה. לא, אבל מה שאני מנסה להגיד, שיכול להיות שזה יבטא לנו איזושהי סתירה בין מה שאנחנו מצהירים לבין מה שאני עשיתי. אם אני ביצעתי בדיקות רפואיות בישראל לצורכי הגירה לפני שהגעתי לקנדה, ואני באה ואני אומרת שאני באה לבקר חברים, אז יכול מאוד להיות שזה יסתור בעצם את המידע שנתתי בגבול. נכון, מאוד יכול להיות. אז לכן אני חושבת זה שאולי תלוי עד עדיף, כמה קפדני יהיה הקצין וייכנס לתיק. נכון, בגלל זה אני אומרת שאם כבר עושים אולי בדיקות רפואיות, אולי כן כדאי לקבוע את התור מראש לרופא שנמצא אבל בקנדה, בקנדה. ולבצע את זה כבר בקנדה, זו דעתי. כן. אוקיי, עכשיו, עד מתי ניתן להגיש את הבקשה הזו, לפי הפוליסי הזו? נכון לעכשיו, ושימו לב שהתחום ההגירה הוא מאוד מאוד דינמי ומשתנה כל הזמן. נכון לעכשיו התאריך הסופי להגשת הבקשה זה 12 ליוני 2024. אבל אם תהיה הפסקת אש רצינית מתישהו, הם עלולים לקצר את זה במכה. הם יכולים לשנות, כמו שאמרתי, כל תחום ההגירה הוא מאוד מאוד דינמי, וזה משאיר להם תמיד פתח לשינויים שהם מחליטים לעשות, לא רק לשנות תאריך, הם גם יכולים לשנות את התנאים לאותה פוליסה. אני יכולה להגיד שבעבר, אם אנחנו מסתכלים על דברים שנעשו בעבר, כמו שהיה נגיד עם ה-QS, אז למעשה הם לא קיצרו, הם תמיד האריכו. אבל אנחנו תמיד מתייחסים אל הדברים כאל מדינות אחרות, אנשים אחרים, אנחנו ישראלים. אז הדברים יכולים להיות אחרת, כמו שמתייחסים לישראל בהרבה מקרים באופן שונה, ולכן מצד אחד ההמלצה היא לבצע את התהליך כמה שיותר מהר, אבל מצד שני גם להיות זהירים. זאת אומרת, אל תסכנו את עצמכם. אוקיי, הדבר הזה כרגע בראש שלכם, אתם חושבים לעשות את זה, אני בעד. זה באמת כמו איזשהו חלום רטוב של אנשים שרוצים להגר, וזה באמת פתרון מטורף שאפשר לעשות אותו. מצד שני, רגע, יש כל כך הרבה אנשים שכרגע בקנדה כבר, תנו להם שנייה להגיש את הבקשה, בואו נחכה כמה ימים, נחכה שבוע, 10 ימים, אולי שבועיים, לראות מה המצב, לראות שבאמת הכל עובר חלק, ואם אכן הכל עובר חלק ובהחלטתם שזה מה שאתם רוצים לעשות, אז זה הזמן, זה באמת יכול להיות אופציה מעולה. בואו נראה מה עוד יש לנו. איך זה בעצם יכול לבוא ולעזור לנו מבחינת בקשות להגירה, גם בהקשר של מסלולי הגירה רגילים וגם אולי בהקשר של איחוד משפחות? אז אני מצפה, ואני די סבורה שזה מה שהולך לראות, שיהיה פריורטייזינג, שתהיה לנו, יהיה קוד, אנחנו נשתמש באותו קוד או אולי קוד אחר, לכל הבקשות שקשורות לפמילי, ועדיין הפמילי מבחינתם זה לא הפמילי המורחב שאנחנו מכירים, זה לא אחים אחיות, זה בני זוג וילדים, אנחנו מדברים על spousal sponsorship, שהם יזרזו את הבקשות האלה, במיוחד אם הבני זוג עדיין לא נמצאים בקנדה, זאת אומרת בשביל לחבר את המשפחות כמה שיותר מהר. אז אני מאוד מאוד... סבטלנה, כן. אני חושב שחשוב שתחדדי את העניין של אלה שאין להם קרובי משפחה מדרגה ראשונה בקנדה, ומה תהליך הזרימה כן, בשבילם. אנחנו מדברים על אנחנו הכל, אז דיברנו אנחנו... על זה. אז זה היה הראשון, זאת הקטגוריה הראשונה, אין שום הקשר לבני משפחה, מדובר בישראלים שנמצאים בקנדה עכשיו, אין שום התייחסות. או יבואו לפני 12 ליוני ויגישו את הבקשה אחרי שנכנסו כתיירים. נכון, נכון, אין שום התייחסות לקטגוריה הזו למשפחה. אוקיי, אז אני רק רוצה לחדד כאילו את השאלה וגם ככה את ההתייחסות לתשובה, מבחינת איך הדבר הזה יכול לתרום לכם. בעצם ויזת עבודה פתוחה זה ויזת עבודה פתוחה, כמו שסבטה כבר אמרה,
שזה לא מוגבל לפי מעסיק. היתרון המשמעותי בתהליך הזה שאתם תוכלו לבחור לאן להגיע, כמו שנהוג לעשות עם ויזת סטודנט, רק שאין פה חובה ללכת ללמוד משהו בשביל לקבל ויזת עבודה, אז אפשר לבחור את המקום שאליו מגיעים, וזה חלק מהשירות שלנו, שבאמת לבנות את האסטרטגיה סביב הדבר הזה, לאן כדאי לי להגיע בשביל אחר כך לקדם את תושבות קבע. יש מגוון רחב של מסלולי הגירה שניתן לבצע. יש את המסלול האקספרס אנטרי, אז מי שנמצא בניקוד שהוא יחסית גבוה, ואז הוא צובר את השנה ניסיון קנדי, אז יכול אחר כך להגיש Canadian Experience Class, והניקוד שלו יהיה מספיק גבוה ויוכל להגיש במסלול הזה. אבל יש גם עוד מספיק מסלולים פרובינציונליים, שהם לא בהכרח קשורים לאקספרס אנטרי, כמעט, אני חושבת שהרבה אנשים לא יודעים, אבל כמעט בכל פרובינציה, ואולי בכל הפרובינציות, יש מסלול פרובינציונלי שהוא לא מחובר לאקספרס אנטרי, והוא לא מחובר לניקוד של האקספרס אנטרי. אז גם אם אני לא עומדת, אם עברתי את הגיל, וגם אם אני לא עומדת בניקוד שיכול לאפשר לי את הניקוד באקספרס אנטרי, אני עדיין יכולה לבצע תהליך הגירה. תמיד יש דרך ויש פתרון, צריך להיות מספיק עם עיניים פקוחות, מספיק לחקור, מספיק לבדוק, בשביל למצוא את הדרך הנכונה. 3 שנים אישור עבודה, זה מלא. זה מלא, ואם פועלים נכון, יש דרך, בדרך כלל, למצוא את הדרך להגיע לתושבות קבע. אז זה מה שאני רציתי להתייחס לזה. המלצות, למי שכבר נמצא בקנדה, סווטה, מה את יכולה להציע? אז כמו שאמרנו, ואני מאוד מאוד מסכימה איתך מיכל, אנחנו צריכים לתת לזה קצת זמן, ואלה שכבר נמצאים בקנדה והם צריכים, למשל, אלה שהתחילו לעבוד אצל מעסיק וזה לא הסתדר והם נמצאים פה ב-LMIA, הם הרי לפי החוק יכולים להישאר פה עד סיום, אבל הם לא יכולים לעבוד, אז זה הזמן שהם לנצל את התוכנית הזאת ולהחליף לשעת עבודה פתוחה. או אלה שהתחילו ללמוד וזה לא מצליח להם, זה לא הולך להם כמו שציפו, הם בהחלט יכולים לעשות את זה. או אלה שהגיעו לכאן וכן רצו ללמוד, ומקודם היו צריכים לחזור בשביל להגיש את הבקשה בעצם, אז עכשיו זה הזמן לנצל את ההזדמנות הזו. אז ההמלצה היא, שוב, כל מקרה לגופו, אנחנו כאן בשבילכם, בשביל לדון ולהסביר ולבנות אסטרטגיה נכונה, וההמלצה היא לאלה שכבר נמצאים פה אבל מיוט. שמתי, הכל בסדר. ופאבל, כל הזמן מפתיע. שנייה, ליאן, שנייה. שלום לכולם. בכוונה פתחת את הרמקול. לא, יש לי שאלה. בבקשה. מישהו שמגיע כתייר, בשביל התהליך הספציפי הזה, הוא צריך להישאר כל הזמן הזה, להיות בקנדה בתהליך הזה, או שהוא יכול לבוא כתייר, להגיש את הבקשה, לצורך העניין, אמא שלי באה לבקר אותי עוד מעט, כן? אז היא צריכה לבוא לפה, ולהישאר פה עד לסיום תהליך הגשת הבקשה, או שיכולה לבוא לחודש? היא חייבת להישאר עד שמקבלת תשובה. זאת אומרת, כל אחד שבא לתהליך הזה, צריך להישאר פה. נכון. עד שהיא מקבלת תשובה, לא לכל 3 שנים, כן? אבל עד שהיא מקבלת תשובה. לא, ברור, אבל זה יכול לקחת כמה עד חודשים. שיש ויזת עבודה ביד. עד שיש ויזת עבודה ביד, חייבת להישאר פה נקודה. שזה יכול לקחת כמה חודשים. אנחנו באמת דיברנו על זה מקודם, פאבל, אמרנו שהזמן הרשמי כרגע של שלטונות קנדה להוצאת ויזת עבודה מתוך קנדה, זה 122 יום. יחד עם זאת, אנחנו מדברים... כן, ביום טוב. כן, ויחד עם זאת אנחנו כן מדברים פה על איזשהו תהליך, שהוא תהליך הוא סוג של הומניטרי, בעקבות המלחמה, ויש איזה קוד שאנחנו מכניסים בזמן שאנחנו מגישים את הבקשה, אז יש סיכוי, ההיגיון בא ואומר דבר כזה, תראו, שוב, התהליך הזה זה לא רק לישראלים הרי, זה גם לעזתים, אוקיי? ואם עכשיו בן אדם, ואם עכשיו באים וכאילו אין לי בית ואני מגיע לקנדה חסר כלום, זה לא הגיוני שיתנו לבן אדם לחכות 122 יום עד שהוא יקבל את הוויזת העבודה שלו, אוקיי? וזו הסיבה שבעצם ההיגיון בא ואומר שכאילו זה לא כל כך הגיוני שבן אדם יחכה כל כך הרבה זמן עד שהוא מקבל את האישור העבודה, אוקיי? כן, אל תסתכל על מילה, אבל הסיכוי מאוד מאוד גדול שזה לא ייקח כמו ויזת עבודה רגיל. נכון. עכשיו עוד דבר, שאלה בבקשה, סווטה, האם בעצם התהליך הזה מוגבל גיל?
האם גם סבתא שלי בת ה-85 יכולה להגיע לקנדה ולהגיש בקשה אין לאישור? שום הגבלה בגיל בתוכנית הזאת, לא. אוקיי, בסדר גמור. וגם לא חייבים לעבוד. נכון? גם לא חייבים בעצם מה שאני עוד רוצה לחדד זה שכן אפשר להגיע לקנדה, אפשר להוציא את הוויזת העבודה, ובעצם הוויזת עבודה פתוחה. אתם לא סגורים, אתם לא כלואים בקנדה. זאת אומרת, אם עכשיו אנשים אומרים, מה עכשיו אני אלך ואני אמכור את הבית שלי, ואני אמכור את הרכבים, ואני עכשיו אגיע לקנדה, חבר'ה, לא חייב. אפשר לסגור שנייה את הבית, לשים את הרכבים בצד, לא למכור עדיין שום דבר, להגיע לקנדה, להוציא את הוויזת עבודה, יש לכם ויזת עבודה פתוחה, אין שום בעיה, תחזרו בחזרה לארץ, שנציג מהמשפחה ייסע בחזרה לארץ, ויעשה את הסגירה של מה שהוא צריך לסגור. לא צריך עכשיו להביא את כל הבית על ההתחלה. צריך לעשות את זה גם בצורה, שוב, אנחנו צריכים לשכנע את קצין ההגירה שאנחנו מגיעים רק לטיול, ואנחנו לא כרגע עושים את המעבר. אז חשוב ולשים לב לדברים האלה, ויהיה לכם זמן אחר כך להתארגן. עוד שאלה בבקשה. מיכל סווטה, אפשר שנייה אחת, זה מקס מ-EMK. כן. אני גם פה. אנחנו הגשנו בקשה לכווית, וזה לקח לנו כל התהליך הזה בערך חודש עד קבלת אישור ויזה. אז יכול להיות שהתהליכים הם תהליכים די דומים, שגם שם זה מה שאמרתי, זה נראה לי שזה מה שהולך להיות. אנחנו אין, אבל אין שום דבר רשמי, לפי היגיון הבריא זה מה שהולך להיות. הם רוצים לתת פתרון לאנשים שנמצאים פה, ופתרון דחוף, כי הם מבינים שהאנשים האלה, גם הם תכננו עכשיו לבוא לטיול של שבועיים, הם לא יכולים לחזור כי זה לא בטוח, כן? אנחנו הצלחנו להגיש 3 בקשות, הכל התשובות פחות מחודש. ממש 3 בקשות מהירות, הכל באינטרנט פחות מחודש. אבל אין הודעה רשמית שזה באמת... אני גם רוצה להוסיף שהקנדים הם מאוד פוליטיקלי קורקט, ולכן הם לא יעשו, ככל הנראה, הם לא יעשו את האפליה בין העזתי לבין הישראלי, שאנחנו לא נתלונן שיעשו בינינו אפליה, אוקיי? אז זה חשוב לבוא ולומר את זה. אז ככל הנראה באמת לוחות הזמנים כנראה יהיו קצרים יותר. שוב, אנחנו לא יודעים, זה ספקולציה, זה נשמע, זה נראה הגיוני, אבל אי אפשר להגיד את זה באופן חד משמעי וברור. עכשיו, אני רוצה ככה לדבר על עוד איזה משהו. יש הרי הרבה מאוד אנשים שהתחילו לעשות תהליכים שונים, עוד לפני שבעצם הפוליסי נכנס לתוקף. המון אנשים נרשמו לוויזת סטודנט ללימודים, הרבה אנשים התחילו תהליך של permanent residence והגישו כבר בקשה לתושבות קבע ומחכים במסלולים שונים, וכאלה שקיבלו ויזת עבודה ונמצאים תחת LMIA. מה ההמלצה שלנו בנוגע לאותם אנשים? האם הם יכולים גם להגיע לקנדה? מה דעתך, סבטלנה? אז כל אחד, אני חושבת ששוב, אין פה מקום לייעוץ כללי לכל מצב, זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. למשל, אם כבר התקבלתם לאשרת הלימודים ואתם שוקלים את זה, אז מן הסתם יהיה קל יותר, וכבר קיבלתם למשל את האישורים, או שכבר הגשתם ואתם מצפים לקבל את האישורים, מן הסתם התשאול והכניסה לקנדה תהיה הרבה יותר קלה, ויהיה אפשר עדיין להחליף לאשרת עבודה מתוך קנדה, גם כשאתם נמצאים פה כסטודנטים או עובדים בעלי אשרת עבודה סגורה תחת LMIA. אם אתם הגשתם בקשה ל-PR, כאן הסיפור הוא קצת אחר, זה נקרא dual intent, כן? ואז הקצין יראה במערכת שיש לכם כבר בקשה ל-PR שהיא בדרך, וצריך לשכנע אותו, וצריך להיות פה מאוד מאוד זהירים, בכך שאתם תצליחו לשכנע אותו, שאתם באים לביקור קצר, אוקיי? ולא עכשיו ברחתם בעקבות המלחמה, זה היה ביקור מתוכנן, היינו צריכים לבוא, אנחנו לא מתכוונים להשתמש בשום דבר, אנחנו כבר גם ככה בתהליך, אבל לקחת בחשבון שמבחינת ההגירה, dual intent זה משהו שקיים, כאילו כוונה כפולה, וצריך להיות מאוד מאוד זהיר בנושא הזה. בעצם אם אני ככה יחדד את זה אפילו עוד טיפה יותר, אם עכשיו אני נמצאת בתוך תהליך של הקהילה היהודית בוויניפג, וקיבלתי נומיניישן, והגשתי בקשה לפרמננט רזידנט, התהליך עוד יכול לקחת עניין של עוד כמה חודשים,
או לקחת שנה, אז בגדול כן, אני בהחלט יכולה להגיע לקנדה, ואני יכולה לנסות להגיש בקשה כזו, זה נחשב dual intent וזה חוקי וזה לגיטימי, אז אני יכולה בעצם לעשות את ההמתנה שלי שם. יש גם הרבה שעכשיו מגיעים ל-exploratory visit, לביקור התנסות, לקהילה היהודית. אז קודם כל יש להם סיבה מספיק טובה באמת להגיע, יש להם הזמנה להגיע לביקור התנסות, אז זה גם אופציה שאנחנו יכולים ככה לנצל אותה על הדרך, כי גם יש את התמיכה של הקהילה, שזה כבר סוגר לנו את כל האסטרטגיית ההגירה, וזה גם לקבל את הוויזת עבודה, שזה יכול להיות מעולה. כן, אז שאלו כאן עוד שאלה שהיא גם כן מתייחסת גם פחות או יותר לאותו כיוון, מי שכבר סטודנט בקנדה, כיצד כדאי לא לפעול? אז אני אגיד רגע את דעתי, וסווטה תוכל לחדד את זה גם. אני חושבת, מאחר והדברים הם באמת ככה נורא נורא טריים כרגע, אז אני לא הייתי ממהרת ורצה ישר לעשות את הדבר הזה. אם יש שניים מבני הזוג, ואחד נמצא על ויזת עבודה פתוחה בגלל בעצם הוויזת הסטודנט של הסטודנט, אני אולי הייתי מגישה כן כבר בקשה עבור הבן הזוג, רואים שהכל עובד סבבה ואתם רוצים להפסיק את הלימודים, אז אין שום בעיה, אפשר לשנות את הכיוון, אפשר לשנות את הדברים. כמובן שצריך לבדוק מול מוסד הלימודים עצמו, מה ה-refund policy, מה צריך בשביל לבטל, מתי המועדים שאפשר לבטל את הלימודים, ובגדול אם הכל בסדר והחלטתם שאתם לא רוצים ללכת ללמוד, זה ידוע שהרבה מאוד אנשים מגיעים לקנדה ללימודים רק בגלל לצורכי הגירה ולא בגלל שהם באמת מחפשים ללמוד, אז זה יכול להיות אחלה פתרון, אבל שוב, מצד אחד צריך להזדרז, מצד שני גם אל תהיו פזיזים מדי, תחכו, תראו שהדברים אכן עובדים ואז תעשו שינויים בהתאם. ואת מה את רוצה להגיד? אפשר להזדרז להגיש את הבקשה, לא להזדרז לעזוב את הקולג'. כן, אפשר גם שרק בן הזוג כן, יעשה את זה בדיוק מה שרציתי לחדד, שגם אם אתם מגישים בקשה לאשרת עבודה ואתם נמצאים כרגע על study permit, האשרה החדשה היא לא מבטלת במיידי את האשרה הקיימת, כן? יש לכם אשרה ביד למשל ללימודים עד סוף 2025 והגשתם עכשיו בקשה לאשרת עבודה, עד שאין תשובה אז הבקשה שלכם ללימודים היא עדיין קיימת, אתם יכולים להמשיך ולעבוד וללמוד ולהמשיך בחיים שלכם ואז לראות מה קורה. אוקיי. וג'וני, אתה שאלת פה מקודם, ואנחנו כבר ענינו על זה, אז אני פשוט חוזרת על זה, אם כל המשפחה צריכה להגיע ביחד, או רק אחד מבני הזוג יכול להגיע. אז כן, תיאורטית, גם רק אחד מבני הזוג יכול להגיע, להמתין בסבלנות בקנדה, לקבל את האישור העבודה הפתוח, ואז ברגע שהוא יתחיל לעבוד, אז בת הזוג יכולה בעצם לבוא ולהצטרף, בת זוג, בן זוג, יכולים להגיע ולהצטרף. אוקיי, בואו נראה אם יש לי כאן עוד איזה שהן שאלות. אוקיי. אני בינתיים אולי אענה קצת על השאלות שנשאלו. אז זהו, את תתחילי לענות על שאלה אחת ואני אעבור על הצ'אט ואני אראה איזה שאלות היו לנו פה, בסדר? רשום, השאלה, אז על האישור כבר אני רואה שסתיו, ודים, אני מאמינה שאנחנו ענינו על השאלה שלך, שהאם זה ייראה להם, מי שייסע לקנדה עכשיו, מי שייסע לקנדה עכשיו בתור תייר יקבל אישור עבודה, זה ייראה להם מוזר, אז אין פה מקום לשיקול דעת מוזר למוזר, כן. אני רוצה אבל להגיד גם עוד דבר, רוב האנשים מגיעים ישירות לטורונטו, זה השדה התעופה הכי גדול, ושם בעצם גם יש את קציני ההגירה הקשוחים ביותר, אבל בגדול אף אחד לא מחייב אתכם להגיע רק לטורונטו. יש מלא שדות קטנים ששם רוב הסיכויים לא ישאלו אתכם יותר מדי שאלות. אם אנחנו ניקח לדוגמה את מונטריאול, מונטריאול זה החלק השני, זה החלק הצרפתי, הם מתנהלים כמו מדינה אחרת, חבר'ה לא אכפת להם בכלל מה אתם הולכים לעשות באזור טורונטו והסביבה, אוקיי? סביר להניח שהם לא ישאלו שהם יותר מדי שאלות, אלא אם כן במקרה אותו אחד שנמצא שם בגבול, ממש ממש מחבב אותנו במרכאות, אוקיי? אבל בגדול אפשר ללכת גם דרך מונטריאול, אפשר להגיע גם נובה סקושיה, אפשר להגיע להרבה מקומות גם דרך אירופה, ולא חייבים להגיע דווקא לטורונטו, ששם אולי יהיו הכי קשוחים מכל מקום אחר, אוקיי? לא, אבל אני מניחה שמה שודים מתייחס, האם זה לא יראה מוזר אחרי שאתם מגישים לאשרת העבודה, אז אין פה מקום לשיקול דעת.
נמצא פה חוקית, אחד התנאים כמו שאתם רואים זה השאלה העקרונית, האם אתם נמצאים פה as a temporary resident with a valid temporary resident status. אז אם לפי החוק אתם פה על אשרת שהייה זמנית שהיא חוקית לחלוטין, לא עברתם לשום חוק ויש לכם דרכון ישראלי, לפי החוק אתם זכאים לקבל את זה. השאלה העקרונית פה היא באמת לגבי כניסה עצמה לקנדה, וכאן מיכל כבר התייחסה לזה יותר. כן. עוד שאלה, יש כאן כמה כסף מספיק בשביל התהליך, אז כרגע בעצם לא פרסמו את הסכום הכסף המדויק, אבל אנחנו יכולים לקחת לדוגמה את הסכום כסף שנדרש על בסיס ויזת סטודנט, וזה סדר גודל של $20,000 קנדי עבור המגיש הבקשה הראשי, ועוד $4,000, או כמה זה עלה עכשיו, בטח 4,000, 5,000? כן. עוד אזור $5,000 נגיד לכל אחד שמתלווה לבקשה פלוס מינוס, אוקיי? אז זה פחות או יותר הסכומי כסף. זה הולך להשתנות בשנה, כן. כן, וזה בעצם מבחינת ההוכחה, אתם לא מביאים איתכם את הכסף במזומן, אנחנו אחר כך בודקים איך אנחנו מוכיחים את זה. קרן השתלמות נזילה היא הוכחה מספקת. היא גם טובה, נכון, אבל צריך לוודא שבאישור רשום שזה נזיל. חשוב להגיד את זה. יש כל מיני דרכים. הלאה, יש לנו כאן מרינה שפירא, מישהי שהגיעה בדרך ויזה אוקראינית וקיבלה אותה בגבול. נהדר, כרגע אנחנו לא יודעים על אופציה כזו. אם יהיה אופציה כזו, אנחנו נשמח לעדכן. תודה. החוק תקף גם למי שעדיין לא נמצא בקנדה ועתיד להגיע לשם. שוב, אנחנו אמרנו, קריסטינה, שבשביל להגיש בקשה כרגע לוויזת העבודה הזו, זה חייב להיות בקנדה, אי אפשר להגיש את זה מישראל. אנחנו לא יודעים אם הפוליסה הזו לא יהיו בשינויים, מאוד יכול להיות שיגידו אחר כך, יחדדו ויגידו שזה מתייחס רק לאלה שהגיעו אחרי תאריך מסוים. כל שינוי יכול לקרוא לפוליסה, אתם צריכים לדעת שזה תחום דינמי ביותר, אין יותר דינמי מהגירה בקנדה. מישהי, מרינה שאלה פה, האם זה בסדר להתפטר? חכי עם זה. בואי לביקור, בואי לטיול, תראי שהכל עובד, או שתראי לפחות שלאחרים זה עובד חלק והכל בסדר. אני עדיין לא הייתי ממהרת להתפטר, הייתי רואה שאנשים באמת הכל מצליח, הכל טוב, ואז אם את רוצה להתפטר, תתפטרי. אנחנו בטח לא יכולים להמליץ אם להתפטר או לא להתפטר, וגם זה תלוי איך מגישים את הבקשה, ואם מגישים את הבקשה בצורה נכונה או לא בצורה נכונה. שוב, זה נראה כאילו תהליך מאוד פשוט, אבל עדיין אתם צריכים לשים לב, כי יכול להיות מאוד שמי שבודק את הבקשה גם ירצה לשים רגל. אז צריך לדייק את הדברים כמה שאפשר, ולא לסתור שום מידע שאי פעם הגשתם אולי לקנדה. חשוב מאוד שהדברים יהיו מסונכרנים ונכונים. הפתרון הקלאסי הוא לבקש חל"ת, אם ייתנו לכם. כן, אפשר, אם זה בארגון גדול, אבל לא בכל מקום אפשר חל"ת בדרך כלל. תוכלו בבקשה להגיד גם, דרך אגב, מה העלויות של השירות שלכם, אם מגישים את הבקשה איתכם, ורצוי כמובן שיהיה ליווי שלכם? אנחנו נדבר על זה בסוף. בעיקרון אני ארשום לכם כאן את האימייל שלנו, ואני אבקש ממי שרוצה לקבל הצעה. אנחנו כן עושים מחיר סופר מיוחד, שאנחנו לא עושים מחירים כאלה אף פעם, לכל משתתפי הוובינר שנמצאים כאן, ויהיה גם מחיר מאוד מיוחד עבור הלקוחות הקיימים שלנו, כי אנחנו לא לוקחים את זה כהזדמנות עכשיו לעשות איזושהי קופה על הגב שלכם. זה מאוד חשוב להגיד את זה. אנחנו כן נמצאים כאן בתקופת מלחמה, אנחנו כן באים כאן לתמוך בכם ולסייע לכם. אנחנו נגבה איזשהו סכום שהוא מאוד מינימלי בשביל לבוא ולתמוך במהלך הזה, והמטרה האמיתית והכנה שלנו זה להמשיך ללוות אתכם אחר כך לאורך כל הדרך. וזו הסיבה שאנחנו נגבה מחיר סופר הוגן. מי שירצה אחר כך ישלח לנו במייל את צילום הדרכונים של כל המשתתפים, ואת הכתובת ואת הטלפון, ואנחנו נוכל לשלוח לכם חוזה עם עלות ועם הכל, ויש הבדל בין בן אדם אחד שמגיש לבין שני אנשים שמגישים, אוקיי? סמטה, עוד שאלה שעלתה לי, הרי אנחנו מגיעים עכשיו לקנדה, ואנחנו מגיעים כתיירים, ולוקח זמן עד שאנחנו נקבל את הוויזת העבודה. למעשה הילדים עדיין לא יכולים להירשם לבתי הספר. לא, הילדים לא יכולים להירשם לבתי ספר,
אבל אני רוצה להגיד לכם קצת על מה שקורה כרגע פה באזור הטורונטו, ואני לא יודעת עד כמה זה ימשיך, אבל ואני מאוד מעורבת פה בקהילה היהודית, מה שקורה פה, יש פה תמיכה מעולה פשוט שלא ציפיתי אפילו לכמוה באזור הטורונטו של הקהילה היהודית. אני יודעת שרוב הבתי ספר יהודיים קיבלו ילדים שהגיעו בעקבות המלחמה ללא עלות. אני יודעת שהיו גם גנים שקיבלו ילדים של אותם התיירים ללא עלות. לא יודעת אם זה ימשיך ככה ומה התנאים לדברים האלה, אני פשוט מספרת לכם מהידע הכללי שלי. אני יודעת שההורים מבוגרים שהגיעו לכאן עם בעיות רפואיות, הקהילה היהודית היא עשתה הסכם עם אחד הבתי חולים והם קיבלו פה את הטיפול הרפואי שהיו צריכים. אני יודעת שנשים בהיריון קיבלו פה, יש כמה נשים שקיבלו פה תמיכה של מעקב ההיריון ולידה ללא בכיסוי של קהילה יהודית. אבל כן, אכן המסגרת הכללית של בית ספר, הילדים לא ייכנסו אליה, אלא אם כן יהיה שוב שינויים בפוליסה בהמשך הדרך. כן, אבל כרגע הפדרציה מאפשרת לילדים להיכנס לבית ספר ביאליק לתקופה או לבתי ספר פרטיים אחרים בתשלום מאוד מופחת. כן. כן. אוקיי, סליחה, אני אבקש לעשות אחרת. מכל מי שמעוניין שאנחנו נשלח לו הצעה, פשוט תשלחו פה בצ'אט את האימייל שלכם, ואני אשלח לכם מייל מסודר, מה צריך, ותוכלו לעשות ריפליי, זה יהיה יותר פשוט, נעשה את זה ככה. בואו נראה מה עוד. מישהו שובל שאלה אם אחרי 3 שנים חייב לחזור לארץ, אז כמו שאמרנו, 3 שנים אישור עבודה פתוח, זה נותן את הבסיס להגיש בקשה לתושבות קבע, וזה יכול להיות להגיש בקשה אחרי חצי שנה או אחרי שנה, זה מאוד מאוד תלוי בפרובינציה שבעצם אנחנו הולכים אליה, אז כמובן שאם יש לך תושבות קבע אז אפשר להישאר בקנדה, גם אם עדיין לא סיימתם את התהליך ואתם נמצאים בתוך התהליך של ה-PR, אז יש גם Bridging Work Permit, אפשר בעצם להאריך ויזת עבודה במקרה הצורך, במידה ואתם כן נמצאים כבר בקנדה. גם אפשר לקבל ריקוד נומיניישן, אז יש המון דרכים להאריך, זה לא... כן, בדיוק. בואו נראה מה עוד יש כאן בשאלות. אחרי שמקבלים אישור עבודה, כן, ניתן לצאת מקנדה, זה אישור עבודה פתוח, אתם לא כלואים בקנדה. אוקיי. יש פה שאלה לגבי ארגזים ושילוח, אנחנו לא יודעים, לדעתי האישית זה לא יראה יפה בעיני הקצין, זה ממש לא יראה כמו כוונה של לבוא לטיול, ולכן לא הייתי עושה את זה בשלב הזה. תחכו עד שיהיה לכם את הוויזת עבודה. אני אהיה מאוד מאוד בוטה, לא להגיש טופס של goods to follow כשאתם נכנסים כתיירים, זה ידליק אורות אדומים מאוד. כמו של הדי-ג'יי של פעם, זה אורגן אורות, זה לא נורא אדומה, אוקיי? מי שנמצא על תקן ויזת עבודה סגורה, האם אפשר להגיש את הבקשה? כן, ניתן להגיש את הבקשה גם אם אתם נמצאים בקנדה על בסיס ויזת עבודה תחת מעסיק סגור. שוב, על כל בסיס שאתם נמצאים חוקיים בקנדה, temporary resident visa, אפשר להגיש את השינוי סטטוס הזה, וגם אם חלילה מסרבים, אתם עדיין שומרים על הסטטוס הקיים, זה לא מקלקל את מה שכבר יש, אוקיי? גם על זה כבר ענינו, יוליה ישראל, אם יש בעייתיות עם החזקה של דרכון זר שאינו ישראלי? אין התייחסות לזה בפוליסה, ואתם כן צריכים להצהיר על דרכונים נוספים, על אזרחויות נוספות שיש לכם, אבל העיקר שיהיה לכם דרכון ישראלי. כן, זה בעצם, זה העיקר פה. אחרי כמה זמן מרגע הגעה כתייר אפשר להגיש את הבקשה, אפשר להגיש באופן מיידי מהרגע שמגיעים, לכן מה שאנחנו מציעים בעצם השירות שלנו, מי שירצה אנחנו נחתום על הסכם כבר לפני כן, אנחנו נכין את כל המידע מראש, נכין את כל המסמכים מראש, על מנת שאיך שתגיעו לקנדה נוכל להגיש את הבקשה כבר ביום שאחרי, אוקיי? וביום שלפני תוכלו לקבל הדרכה מאוד מאוד יסודית איך להתנהג כשאתם נכנסים כתייר. נכון, שזה גם מאוד מאוד חשוב, ויהיה לכם את התמיכה שלנו, אם חס וחלילה אתם מגיעים ויש איזושהי בעיה, אפשר להתקשר אלינו, לדבר איתנו אפילו מהשדה עצמו,
היו לנו מקרים גם ב3 בבוקר ו4 בבוקר, זה משהו שהוא שכיח ואנחנו לגמרי עושות. האם ניתן להגיש את הבקשה במקביל ל-EE? הסבטה מקודם דיברה על dual intent, אין שום בעיה, אפשר לעשות את זה. מה זה אומר לגבי הבאת ההורים הישראלים למי שאינו, אני מניחה, אזרח קנדי וחי בקנדה? הסבטה, בואי תעני את. אז כמו שאמרתי, אם אתם מסתכלים על הקטגוריה הראשונה, אין שום התייחסות לקרבה משפחתית, ולכן אני חושבת שזה עונה על השאלה. מדובר פה על אלה ללא הגבלת גיל שנמצאים בקנדה, הגיעו לכאן ונמצאים על סטטוס חוקי. אוקיי, וכמובן יש כאן שאלה, כל הקטגוריה של eligibility, כן. יש כאן שאלה מאוד מאוד יפה, ואני אפילו ארחיב את השאלה הזו יותר. סלאבה שאל פה שאלה, האם בן אדם שסורב בעבר, נגיד לוויזת סטודנט, האם יש באפשרותו להגיש בקשה כזו, ומה הסיכויים שלו לקבל את הוויזה? ואני ארחיב את זה עוד טיפה, אני מכירה לדוגמה אנשים שבעברם הגישו בקשה לוויזת פליט, ואחר כך they withdraw, זאת אומרת הם ביטלו את הבקשה ולא המשיכו איתה. מה יהיה הסיכויים של אותם אנשים להערכתך לקבל את הוויזת העבודה הזו? לדעתי, קודם כל מי שהגיש כפליט תהיה לו בעיה בעתיד אפילו לקבל ETA. אז נתחיל מזה שרוב הסיכויים שאנשים... אבל מי שכבר קיבל ETA, אז... קיבל ETA ומגיע לכאן, יצטרך לענות אחת השאלות בכל בקשה שאתם מגישים להגירה, אז האם אי פעם הגשתם בקשה שהיא סורבה, והשאלה הנפרדת היא תמיד לנושא הפליטים. אז נושא הפליטים הוא מאוד בעייתי, הם מתייחסים עליו כמשהו שכבר היה, זאת אומרת, גם אם הגשתם וגם אם לקחתם בחזרה, זה כבר משהו שהיה לכם בראש, זה כבר משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי מבחינת הרשויות ההגירה פה, ופה הייתי אומרת שהסיכויים הם לא גדולים לכך שהבקשה הזאת תאושר, כי יהיה לכם מאוד מאוד קשה לשכנע אותם שאתם מתכוונים לחזור. מאחר והגשתם כפליט, כבר אמרתם שיש לכם בעיה, וכבר אמרתם שיש לכם כוונה תחילה לא לחזור לשם. אוקיי? גם אם תקבלו ETA, זה לא מחייב את קצין ההגירה להכניס אתכם. לגמרי, לגמרי. ולזה התייחסנו, גם אלה שבאים כתיירים, עדיין צריך תמיד, ההחלטה הסופית היא של קצין ההגירה של CBSA, שהוא בכלל לא קשור להגירה, by the way, זה Canada Border Service Agency, שהם מטפלים והכוונה שלהם זה להבין עד כמה אתם באמת באים לכאן באופן זמני. אלה שהגישו וסורבו זה כן נקודה אדומה, אבל הייתי אומרת שבעקבות המצב ומאחר וזה באמת יותר מהעזרה ההומניטרית, מה שנקרא כרגע, הסיכוי שזה יקרה הוא הרבה יותר נמוך מאשר אם זה היה בקשה רגילה ללא פוליסה. נכון, אני מסכימה עם זה ממש. נועה שאלה פה בנוגע האם יש לי כבר אקספרס אנטרי, האם קצין ההגירה יכול לראות את זה וזה עלול לעלות חשד. בעיקרון כן, נועה, זה יכול לעלות חשד. אם ההוכחות שלך מספיק טובות ומבינים שבישראל בכל זאת יש מלחמה, אז זה בסדר להגיע כרגע לקנדה ולנוח טיפה מכל העניין של המלחמה. עוד דבר נוסף הוא שאם עדיין לא קיבלת invitation to apply, תיאורטית, את יכולה גם לזכור כרגע את הפרופיל שלך באקספרס אנטרי ולהיכנס ולפתוח מחדש. אין שום בעיה עם זה, אוקיי? אז זה גם אופציה שהיא קיימת. אנחנו מעוניינים להגיע לוויניפג, האם נוכל להגיע שם דרך ויזת עבודה הפתוחה ולאחר מכן לבקש תמיכת הקהילה היהודית? אני לא יודעת. זה תלוי בקהילה עצמה. כי בגדול, מבחינת ההתנהלות של הקהילה, אם יש לך דרך אחרת, לפיה את יכולה להגיש בקשה לתושבות קבע, כשאת נמצאת שם, הם לא חייבים לתמוך. עכשיו, תכלס, אם את מגיעה לשם ויש לך ויזת עבודה פתוחה, את לא באמת צריכה את הקהילה. כי את יכולה אחרי חצי שנה של ניסיון תעסוקתי בוויניפג במניטובה להגיש כבר בקשה לתושבות קבע. אז כאילו, זה לא כזה קריטי, אם יחליטו לתמוך, יתמכו, יחליטו לא לתמוך, זה לא נורא, תעבדו חצי שנה, תגישו בקשה, אוקיי? זה באמת לא סיפור, ואני יכולה גם להגיד דרך אגב, הערת ביניים, שכרגע המסלול הזה של מניטובה עובד מעולה, כאילו מבחינה פרובינציונלית ברמה פדרלית, זה יחסית מהר, אז גם אם זה לא דרך הקהילה, הכל טוב, זה בסדר גמור.
האם ניתן להחליף ויזת עבודה סגורה לויזת פתוחה? דיברנו על זה, כן. מי שנמצא על ויזת סטודנט יכול להגיש ולשנות, כן. איפה ניתן לראות איזה בדיקות צריך, אם הכוונה היא לבדיקות רפואיות, אז צריך לקבוע תור עם רופא מפאנל או פיזישנס לפי מקום המגורים, והוא יסביר הכל מה צריך לעשות. בגדול זה בדיקת דם, בדיקת שתן, צילום רנטגן ריאות ובדיקה פיזית שאלתית על ידי רופא מוסמך מטעם השלטונות הקנדיים. הם לא הולכים, הם לא נכנסים לעבר הרפואי, זאת אומרת הכל מתבסס על המידע שאנחנו מוסרים. אם היו מחלות עבר, שמחלות כרוניות, מחלות קשות, אז כדאי להגיד את זה לרופא עוד לפני שמגיעים אליו לפגישה, הוא יבקש סיכומים רפואיים בשביל לראות את זה. חשוב להגיד שהרופא הוא לא זה שמחליט, הוא רק זה שמבצע את הבדיקות הרפואיות. הבדיקות הרפואיות נשלחות לוועדה רפואית, הוועדה הרפואית היא זו שמחליטה כן או לא. מי שרוצה לדעת מה הסיכויים להיות מסורב בעקבות מצב רפואי, אז אני אשלח כאן את הקישור, זה נקרא medical inadmissibility, ואפשר להבין כאילו על איזה סיבות אפשר לשלול, שבדרך כלל זה אם זה מסכנים את הציבור, או יכולים לגרום להדבקה המונית, או שזה יכול להיות מצב רפואי שיביא לכך להוצאה כספית מאוד גדולה מצד ממשלת... מעבר ל$20,000 נכון להיום, לשנה. 26. אז זהו, סבטה תסתכלי שמה עוד יש רגע, אני בינתיים נמצא את הקישור. האם ניתן להגיש בקשה מישראל? ענינו על זה לא. האם צריך להישאר בקנדה מהרגע שמגישים? כן. עד לקבלת הוויזה ליד. האם באיזושהי צורה התהליך הזה יכול להוביל בסוף ל-PR? בהחלט. אם תסתכלו אחורה, המטרה העיקרית של סטודנטים שעשו את המסלול הזה, זה שבני זוג יהיו זכאים לאשרת העבודה, ובעקבות זה לרוב אנחנו התקדמנו אפילו לפני שהסטודנט עצמו סיים את הלימודים לאשרת ה-PR דרך הבן זוג. אז בהחלט כן, כל מקרה לגופו צריך לבנות אסטרטגיה, זאת מילת מפתח פה, אסטרטגיה נכונה להמשך הדרך. האם אפשר לחזור לישראל לאחר אישור ויזה פתוחה? נכון לעכשיו כן, לאחר קבלת ויזה פתוחה אין שום הגבלה של חזרה, זה לא שקיבלתם רפיוג'י ואסור לכם לחזור למקום מוצא, זו תוכנית ממש. ניקו היקר והוא שאל כאן שאלה מאוד הגיונית בסך הכל. הוא שאל כאן שאלה, אם הוציאו תוכנית חוקית, למה בכניסה לקנדה צריך להגיד משהו אחר? אם אני אגיע לקנדה ואגיד שאני מפחד לחזור לארץ, ואני מרגיש לא בטוח שם, זה לא עיקר הסיבה של התוכנית שהם פתחו? אז בואי תנסי רגע את לענות על זה, גם אני... אם אתה תגיע לקנדה ותגיד שאתה לא בטוח, ואתה מרגיש שזה לא בטוח לך לחזור, ההמלצה שתקבל מקצין להגיש בקשה לרפיוג'י סטטוס, וזאת תהיה הטעות הגורלית שתקרה אם תעשה את זה, כי רוב הסיכויים שזה לא יאושר. מאחר, שוב, אני לא עוסקת בתחום הרפיוג'י, אבל עשיתי את המחקר הזה בתחילת המלחמה ועשיתי אותו מאוד מאוד מעמיק, והמחקר עולה שמי שהמדינה שלו והצבא שלו יכול להגן עליו, והצבא שלנו גם עם כל מה שקרה תסכימו או לא, נחשב לצבא בין החזקים בעולם, ולכן הרפיוג'י סטטוס שלכם יסורב, ובסופו של דבר תחזרו הביתה ולא תקבלו יותר אופציה להיכנס בחזרה לעולם. אנחנו מכירים כמה וכמה טרגדיות משפחתיות של אנשים שאמרו כן לפקיד ההגירה כשהוא שאל אולי אתם רוצים רפיוג'י, כי אז תוכלו להישאר בלי בעיה כמה חודשים עד שידונו בבקשה, ואז הם נאלצו לחזור לישראל בבושת פנים ולאבד את כל החלום להגירה. אז נתנו פה ויזת עבודה הומניטרית לתקופה קצרה, זה חיה אחרת, והוובינר הזה הסביר מעולה מה זאת החיה הזאת. אני שמחה לשמוע. אני גם רוצה להגיד, יש כאן אם זה גורם לבעיה בעתיד להיכנס לקנדה כתייר, ממש ממש לא. כאמור, זה ויזת עבודה פתוחה, אפשר לצאת, להיכנס, אין שום בעיה. אנחנו ממש לקראת סיום, אני חושבת שענינו פה על מרבית השאלות. אני מזכירה, יש לנו הצעה מאוד מאוד מיוחדת מבחינת העלות עבור השירות הזה. אתם מוזמנים להשאיר פה, מי שמעוניין, את כתובת האימייל שלו,
ואנחנו נשלח לכם מייל מסודר, אחד, ואז תוכלו להעביר לנו את המסמכים אם תרצו, ויהיה אפשר לחתום חוזה ולהניע את הדברים קדימה. אז מי שרוצה בכיף שישלח בצ'אט את האימייל ואנחנו נשמח לשלוח. כן, אם יש שאלות נוספות, אחרונות, ניתן לזה עוד 5 דקות. כן, בכיף. מי שרוצה לשאול יכול להוריד את עצמו מהמיוט. היי מיכל, היי סתיו, היי סבטלנה, אהובים שלי, מה שלומכם? אוי, שלום, כיף לראות אותך אהובה. תודה, גם אתכן. רציתי לדעת כמה התהליך אורך ברגע הבקשה. יש איזשהו דדליין? זה יכול לקחת בין שבוע לחצי שנה, או כמה זמן בערך? איך רואים שהיא באה רעננה עכשיו לפגישה? עכשיו נכנס לפגישה? מרי קריסמס, לא, אני במשמרת כבר כמה שעות. ניחוש בין 30 ל-90 יום. אוקיי, אנחנו שוב, אין עדיין לוח זמנים, אבל אנחנו לוקחים את הבקשות של אוקראינה כדוגמה, ואנחנו מצפים שזה יהיה הרבה יותר קצר מהרגיל. אין לוח זמנים מסודר. שאלה אם הם מעדיפים את העזתים על פנינו. רוב הסיכויים שכן, אבל הם לא עושים אפליה. לא. המזל שלנו במקרה הזה זה שאותה פוליסה היא לא נפרדת. זה אותו קוד. מאמן, תודה על התשובה. כן, תודה רבה. היי נועה. מה נשמע? בסדר גמור, טוב לראות אותך. תודה, גם אתכן. קודם כל תודה, היה באמת מעניין ומלא מידע, אני רשמתי וסיכמתי אולי תשלחי לנו את הסיכום אחר כך, נעזור לכולם. בלי באהבה, אין שום בעיה. 2 שאלות, זה משנה אם אני מגיעה לקנדה מארצות הברית? לא, אין הגבלה רשום שם. לא. תלו כאן אם יש לנו נפתח. נכון לעכשיו אין הגבלה מאיפה, אין הגבלה למתי, זאת אומרת אם זה אחרי שביעי, לפני שביעי, אלא אם כן יהיו חידודים בנושא. אתם חושבות שזה יישאר נגיד? כן, יש ציפייה שב9 לינואר יהיו חידודים נוספים, אני בספק שזה יתייחס לפוליסה הזו, אני חושבת שזה יותר יתייחס לפוליסה של עזתים דווקא, של המשפחות שלהם, כי להם תהיה התוכנית אחת נפרדת למשפחות שנמצאים שם ויכולים לצאת, זה הולך להיות משהו נפרד, אולי באותו תאריך גם יחדדו כמה דברים בתוכנית הזו, נכון לעכשיו אין שום משמעות מאיפה ומתי. אתם באמת חושבות שזה יישאר ככה עד יוני, כאילו? שזה באמת... יכול מאוד להיות. יכול מאוד להיות. תראי, את ה-QS לדוגמה הם התחילו גם כן זמני, ואז הם העריכו עוד פעם, ורק מה, לפני כמה זמן הם סגרו את זה רק לבני משפחה לפני חצי שנה? ביולי. כן, לפני חצי שנה. אז כאילו... זה יהיה הגיוני, הם אמרו, אוקיי, כל מי שרצה להיכנס לכאן שנה וחצי מתחילת המלחמה נכנס, השאר כנראה זה לא אקטואלי להם, למה שנמשיך עם זה. כן. ואף אחד לא יכול לדעת אם אחרי שנגמור עם עזה, לא נתחיל עם לבנון, ואז יצטרכו להאריך את זה, אבל אל תבנו על זה. כן. מריה שאלה פה אם עדיין יהיה אפשר להגיש בקשה לספונסורשיפ למי שהגיש בוויזה הזאת, כן, זה לא סותר, אין שום בעיה, אין בעיה דואל אינטנט, להגיש גם וגם וגם. כן, מה הייתה השאלה? היי, שאלה, שמי אילן, אני כרגע נמצא בישראל, ובשבילי, אני חושב על זה כבר שנה בערך, אני מהנדס ואשתי אחות במקצוע, שנינו צריכים לייסנסינג למקצועות שלנו. עכשיו, כשמקבלים ויזת עבודה, אוי, הקליטה שלך, אילן, היא לא טובה. שומעים? נראה לי... הבנו את השאלה, השאלה אם הוא חייב לעבוד במקצוע. האם יש איזשהו... רגע. כן, אילן, אתה היית קטוע, תחזור על השאלה. כן. השאלה שלי, אני ואשתי, שנינו במקצועות שדורשות לייסנסינג. כן. זאת אומרת, שנינו, אם אפילו נקבל את ויזת העבודה, לא נוכל להתחיל לעבוד במקצועות שלנו. זו השאלה הראשונה, זה כאילו מה אנחנו יכולים לעשות במקרה הזה, זה דבר אחד. ודבר שני, קצת רציתי לחדד את השאלה של אם אני מגיע קודם, ואשתי עם הילדים נשארת בארץ,
אני ממתין עד לקבלת אישור ויזה. האם אחר כך כשאני לוקח את אשתי עם ילדיי, האם זה לא יקשה על התהליך שלה לקבל ויזת עבודה? תודה. לא אמור. קודם כל זה לא אמור להפריע, כי גם אזרחית ישראל וגם לה מגיע. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי לייסנסינג, זה כבר בחירה שלכם מה תוכלו לעשות, בהחלט לא תוכלו לעבוד פה במקצועות שלכם, תצטרכו לרדת קצת רמה, או לחילופין, להתחיל את רישיון הלייסנסינג שלה לפחות לפני. יש כאן קבוצה מעולה של אלי ומקס שפתחו אותה בתמיכה לכל מי לעבור, והם כבר בעצמם קיבלו את הרישיון שם עוד לפני שהם באו, אז אני מאוד מאוד ממליצה לכם להצטרף ולקבל את המידע משם. נכון, ובנוגע למה שאמרת בנוגע להנדסה, אז אני רק אומר שאם אתה עובד במקצוע מהנדס, כאילו, אבל העבודה שלך לא מצריכה ממך לחתום על תוכניות הנדסאיות, אז אתה לא בהכרח חייב שיהיה לך את ההסמכה הקנדית. אז זה משהו גם כן מאוד מאוד חשוב. יכול לעבוד כדרגה אחת לפני. ואת ההסמכה הקנדית של מהנדסים זה משתנה מפרובינציה לפרובינציה, אז קודם כל צריך להבין באמת לאן אתה רוצה להגיע, ואז כדאי להגיש את הבקשה. זהו, אנחנו נסיים כרגע את המפגש הזה, בשמחה. אנחנו נסיים כרגע את המפגש, מי שעוד רוצה לרשום את האימייל שלו בשביל לקבל הצעה, מוזמנים לרשום את זה עכשיו, אני אחכה 5 דקות בשביל לרשום, וזהו, אני ממש שמחה שהייתם פה. כן? אפשר עוד שאלה, סליחה? יאללה, בואי נלך איתך. תודה. כן. שאלה ממש קטנה, פשוט לא הבנתי את התשובה. האם בן אדם אחד מהמשפחה יכול להגיע לקנדה ולהגיש? כן, כן. אנחנו הזכרנו את זה מקודם, אפשר שרק אחד יגיע, אבל זה לא בהכרח אומר שבאופן אוטומטי, שאת אחר כך, נגיד אם בן הזוג נוסע עכשיו לקנדה ויקבל אישור עבודה, זה לא בהכרח אומר שאת תגיעי ואוטומטית תקבלי אישור עבודה בגללו. רוב הסיכויים שהוא יצטרף... אני רוצה לחדד את זה, ותמר חזרה על אותה שאלה. אם אתם מדברים על אופציה מהירה יותר של קבלת אשרת עבודה בכניסה, כמובן שאין עדיין כללים ממש מהותיים, אבל אם אנחנו מסתכלים על החוק היבש, רק בני זוג של עובדים שכבר עובדים פה ויש להם מכתב העסקה שמסביר באיזה תפקיד הוא עובד, שהוא עובד שם לפחות תקופה מסוימת, חודש, חודשיים או יותר, רק הם יכולים לנסות לקבל את הוויזה הזו בכניסה. סביר להניח ששאר אנשים עדיין יצטרכו להגיש בקשה מתוך קנדה אחרי שיגיעו. כאילו כל המשפחה, לא רק בן אדם אחד הכוונה. כל המשפחה. ואם קורה מצב שנגיד אני הגעתי ראשון, קיבלתי ויזת עבודה, ואחרי איזה חודש אשתי הגיעה והתוכנית הזאת נגמרה, כאילו, זהו. כרגע התוכנית פתוחה ביוני. נגיד וקורה כזה. אם אתה קיבלת אשרת עבודה ומצאת עבודה לפי החוק היבש, אשתך וילדים זכאים להישאר איתך עד סיום העבודה שלך, כן? זה עובד ממש ממש דומה לכל הקשור לתוכנית הרגילה, חוק יבש, כן? בני זוג של עובדים או סטודנטים, כן? שסטודנטים הם רשומים וממשיכים בלימודים שלהם באופן כאילו קבוע ומתמיד, ועובדים בעבודות מסוג 0, 1, 2, 3, זאת אומרת בעבודות בסקילד וורקר, הם זכאים לקבל לפי החוק בלי קשר לפוליסה הזו. תודה. אוקיי, תודה רבה. יש לי שאלה לגבי הזכויות הרפואיות, הן מתקבלות מיד בעת ההגשה? MSI וכל ה... נכון לעכשיו לא, זה כמו כולם. לא. מחכים מחכים מה? עד התחלת עבודה? כמו כל עובד, את צריכה לעבוד 3 חודשים לפחות, וכל פרובינציה הכללים שלה, בכללית זה 3 חודשים של עבודה, ואז מקבלים זכויות רפואיות. זה לא אותו. תודה. ועוד שאלה קטנה לגבי ילדים. אם אחד מההורים יקבל ויזת עבודה פתוחה, האם הילדים באופן אוטומטי מקבלים ויזת סטודנט? כן. לא ויזת סטודנט, מקבלים מה שנקרא visitor record, זה אפשרות שלהם להישאר פה וללמוד, להיכנס למסגרת ממשלתית. גם לקטינים? גם לילדים שהם צעירים, קטנים? גם קטינים. רגע, אבל נועה, בעצם
מי שמתחת לגיל 4, אז זה כאילו גנים פרטיים. ויזיטור רקורד, עדיין הם צריכים ויזיטור רקורד, אבל עדיין מגיל 4, כן, בקנדה אין פה ממשלתי, כן, אין פה ציבורי, זה פרטי. עד גיל 4 הכל פרטי. זאת אומרת שהמסגרות הממשלתיות הן מגיל 4, לא מגיל 5? לא, טרום חובה מתחיל בגיל 4. זה גם, יש קצת שוני בין פרובינציות לפרובינציות. כן, צריך לבדוק באמת בין הפרובינציה לפרובינציה. במניטובה אני חושבת שזה מגיל 3, אם אני לא טועה. בטורונטו זה מגיל 4, נכון? יש מקומות, כן. בדרך כלל זה בגיל 4. אוקיי, חברים. אפשר לשאול שאלה, חנה? למי שנמצא פה? אני בינתיים מעתיקה את המיילים, אז כל עוד אני מעתיקה את המיילים, בבקשה. אוקיי, שאלה פשוט למי שנמצא פה כבר. אני ואחי פה תיירים כבר כמה חודשים. אם ויזת התייר נגמרת לפני שמקבלים את ויזת העבודה, זה אפשרי להאריך אותה? זאת אומרת, לא, אז מה שקורה זה כל עוד אתם הגשתם בקשה לויזת עבודה או לימודים, כשהוויזה הקיימת שלכם היא בתוקף, זה אפילו שבוע. אפילו יומיים או יום, אבל לא הייתי הולכת על כזה קצר. הסטטוס שלכם הופך למה שנקרא maintain status, וזה מאפשר לכם להמשיך ולהישאר באותו סטטוס שבו הייתם עד להגשת הבקשה, עד לקבלת ההחלטה. תודה רבה. וואי, זו הערה חשובה, תודה רבה. זה כיף. אנחנו הזכרנו את זה גם מקודם דרך אגב, אבל אם יהיו כאלה שלא שמעו או איחו, אז טוב שחידדת. האם אפשר לקבל את ההקלטה? היא תהיה הקלטה. הפעם מיכל הייתה אחראית, אז תהיה הקלטה. כשאני עשיתי אצלי, זה לא קרה משום מה. זה אמר שאני צריכה להיות נוכחת תמיד. כן. כן, זה היה חבל. כן, כן. ואיך עוד אפשר למצוא אתכם, חוץ אותי צירפו בדרך הצ'אט באופן ספונטני אתמול, ורק היום ראיתי את ההודעות ומיד ככה הצטרפתי. איך אפשר למצוא אתכם? יש לנו עמוד פייסבוק, יש לנו קבוצות וואטסאפ. מיכל, את רוצה לשים פה קישורים? כן, אני מעתיקה כרגע את המיילים, אז אם את יכולה... אני אשים קישורים. אני בינתיים מעתיקה פה את ההקלטה. אני אשים פה את הקישור.